היום הפולנים חזרו. Welcome back to Israel. Good to see you again here. לפני שבוע אלו היו הצרפתים. לפני שבועיים גרמניה עם כל קבוצת לופטנזה חזרה אל הנוף של נמל התעופה בן גוריון. Welcome. It's good to have you back. בחודש הבא יחזרו חברות נוספות, אבל אנחנו עדיין מאוד מאוד רחוקים ממה שהיה כאן לפני המלחמה. כל יום יש לנו שיא אחר. אם התחלנו תכף אחרי המלחמה ב-5,000 ו-7,000, עלינו ל-15,000 נוסעים ביום. אך לא הצלחנו לעבור הרבה זמן את ה-17, היום עברנו את ה-26, שזה עדיין ממש ממש מעט. וזה פיקים קטנים, נכון? זה פיקים קטנים, זה פיקים, לא. זה לא קפיצות. למה? כי כל כך קשה להחזיר את חברות התעופה הזרות? כן, קשה מאוד. במצב הנוכחי, במצב של המלחמה, כולנו יודעים מה קורה באזורנו. חברות התעופה לא ססות לחזור, אבל מאמץ עילאי. אני רוצה שתיקח אותנו, לא את המאמץ עילאי. הצצה מאחורי הקלעים של איך נראית החזרת חברת תעופה אחת מתוך כל אלה שהפסיקו לטוס הנה. Lot 153. The wind is 180 degrees 8 knots. Runway 21 cleared to land. האמת היא שיש 5 סיבות מהותיות. למה לא כל חברות התעופה חוזרות לישראל, ותתפלאו, פוליטיקה ודיפלומטיה ממש לא בתוכן. אבל לפני שנצלול לעומק הסיבות, צריך לעבור יחד על הרשימה, ובלוח הטיסות שלנו היום, חוץ מחברות התעופה הישראליות והאמירתיות, שלא הפסיקו לטוס בזמן המלחמה, יש כבר גם את לופטנזה, סוויס ואוסטריאן, יש את אייג'יאן היוונים, בלוברד לאתונה וגם את טוס, סמארטווינגס, אייר פרנס שחזרו לפני שבוע, טרנס-אביה פרנס שחזרו גם הם, האוזבקיסטנים טסים לישראל, הרומנים עם טארום, וכמובן לא טפולנים. על הלואו-קוסט נדבר עוד מעט בנפרד, הן חזרו ממש חלקית, ועדיין יש חברות מסורתיות, קלאסיות, שרחוקות מלוח הטיסות שלנו. עשינו הערכת מצב, רואים את הגידול בתנועה. בינת מספרים זה לא דרמה, זה בערך 4%, אבל אם אתה משווה לפני שבועיים, אז זה דרמה. מה שנשאר לנו, מה שנשאר לנו עכשיו זה לחזר אחרי האמריקאיות. להביא את האמריקאיות לפה, ברגע שנביא אותם זה נותן ביטחון לדעתי לכולם להגיע לפה. כן, בינואר לפני שנה בדיוק האמריקנים טסו להנה עם United Airlines, Delta, American Airlines. הם הטיסו יחד 15,000 נוסעים ביום. היו פה גם Air Canada, British וגם Virgin ללונדון. KLM טסו לאמסטרדם ועדיין לא חזרו. גם לא איבריה, על איטליה, קטאי פסיפיק מהונג קונג. Air India, חברת התעופה הגיאורגית לא חזרה. גם לא המצרים, הנורווגים, המרוקאים, הקוריאנים, הבחרנים, הפינים והפורטוגלים. גם EasyJet ענקית הלואו-קוסט ממש לא חזרה. לטוס, ובסוף השבוע טורקיש איירליינס הודיעו לא נטוס לישראל בעשרת החודשים הקרובים. מי יודע מתי והאם בכלל הם ישובו לנתב"ג. מדובר בחברה ש-80% מנוסעי הישראליים בכלל לא טסו לאיסטנבול עצמה, אלא רק עברו בה בעצירת ביניים. בוא נדבר על חברת התעופה הטורקית, על טורקיש איירליינס. כמה משמעותית טורקיש איירליינס הייתה מבחינת נפח הטיסות פה בנמל התעופה בן גוריון? הייתה שנייה בגולדה בנתב"ג. אני מדברת על בין 12 ל-15 טיסות ליום. השנייה בגודלה בנתב"ג. ליום, שנה שעברה, בזמנים האלה. כן, בזמנים האלה. ואין ספק שזה יחתוך הרבה מנפח התנועה. מנפח התנועה אצלנו. זה לא, אי אפשר היה להשוות. תראי, אם ביולי או באוגוסט 23 שטסנו 3 מיליון נוסעים, קרוב ל-3 מיליון נוסעים, אני אהיה שמח אם אנחנו ביולי הזה או באוגוסט נטיס 2 מיליון נוסעים, אני יהיה מאושר, כי ברור לי איזה נפח הטורקים לקחו פה. תראי, ברגע שהכללים השתנו ואיסטנבול לא יהיה הקונקשן שהיה לנו, אני מאמין שהישראלים ימצאו את דרכם, או דרך האמירויות, או דרך אירופה. איפה החברות האמריקאיות? למה חברות התעופה של המדינה, הידידה הכי גדולה של מדינת ישראל, יונייטד ודלטה ואמריקן איירליינס, למה הם לא חוזרים? חברות אמריקאיות, כמו שאתה יודעת, זה לא טיסות קצרות. חברות אמריקאיות מגיעות לפה אחרי 12-13 שעות טיסה, ואם באות מסן פרנסיסקו זה 14-15 שעות טיסה, וטיסות ארוכות ושהיית לילה, וכל הלוגיסטיקה הזאת. זה אומר שהתחילים לבוא עם צוותים שישנים פה. הם צוותים, ואם יש פה איזה חלילה, איזה הזעקה, אז זה משבש להם את כל הלוז. זה כבר מוציא, זה גם עלויות מטורפות. וזו סיבה משמעותית. טיסות מיעדים רחוקים מחייבות
תמיד אוברנייט, להשאיר כאן מטוס או את הצוות בלילה. תמונות כמו מטוס ארקיע ברקע הטילים עשו נזק פסיכולוגי משמעותי. אמנם במקרה הזה לא הייתה סכנה אמיתית למטוס, אבל חלק מהטייסים והדיילים הזרים עדיין מפחדים. לחברות האירופיות, אם כך, קל יותר לחזור מאלו הטסות מיעדים רחוקים, וממילא כולם מבקשות לעשות כאן קוויקי, סבב הכי מהיר שאפשר. תראי, לדוגמה, אוסטריאן באה לפיק מאוד קצר, היא שעה וחצי על הקרקע וחוזרת. הם לא מוכנים להיות הרבה זמן בשהייה. הם לא מוכנים להיות הרבה זמן בשהייה. כי הצוותים חוששים שתתפוס את המזקה ואז תצטרף הצוות. כן. כל זה גם עולה כמובן הרבה מאוד כסף. הביטוח לישראל התייקר, וזה בגלל שיש חברות מיוחדות המדרגות את סיכון הטיסה לישראל. שלוש חברות דירגו אותנו בסיכון גבוה מאוד. גורמי ביטחון, נטבק ורשות התעופה האזרחית כולם עבדו מסביב לשעון להסביר בשבועות האחרונים דברים שלנו כאן אסור לפרט בגלל צנזורה על מוגנות נטבק. לאחרונה זה הצליח, חלק מהמדרגות חזלשו את הסיכון לכאן מעזה, אבל ברור שיש כאן נעלם נוסף במשוואה. אירועי הזירה הצפונית עם דגש על טילים ישפיעו על המשך החזרה של חברות התעופה הזרות. הלוגיסטיקה והמאמץ של כל המשרדים, אנחנו צריכים לדחוף את כולה. ולשמחתי, כולם עוזרים לי. יש לי גיבוי מושלם, מלא, ממשרד התחבורה. זה לא לבד, רשות שדות התעופה לא שחקנית לבד בעניין הזה. היעדים הקלאסיים נשארו על המפה. תמיד. מה השתנה? יש יעדים שירדו, נעלמו, נמחקו? אז יש יעדים שהביקוש אליהם פחת והשענו את הפעילות אליהם, כמו איסטנבול או מרקש. לפני שבוע בדיוק שמענו מחברת אל על על השינויים במפת היעדים. לאן מסיטים את כל המטוסים מהיעדים שירדו מהמפה? אז יותר טיסות למזרח, יותר תאילנד, יותר יפן. בנוסף, אל על הודיע לפני יומיים על ביטול הטיסות לדרום אפריקה. טיסות שהוכרזו בעיתונות הישראלית כבר באוקטובר 1950. אז זו הייתה טיסה עם צירות ביניים לתדלוק עד הנחיתה ביוהנסבורג. מאז הטיסה הפכה להיות ישירה בדרימליינר, אבל כאמור גם דרום אפריקה, בצדק, יורדת כעת מהמפה. שמענו גם את ההסבר על המחירים הגבוהים. יש ביקוש גבוה, אין מספיק טיסות. לא נכון, אל על לא עלתה מחירים. נגיד שבפסח הקרוב המחירים הם מאוד דומים לפסח הקודם. כן, כל מי שכבר עובר את מחסום מצב הרוח הירוד, הדאגה לחיילים ומנסה להזמין חופשת התעוררות למשפחה, מגלה מחירים מאוד מאוד גבוהים. חלקם גם מאוד מוזרים. על איטליה למשל, מוכרים טיסות לפסח ב-740 אירו, דלטה לניו יורק ב-4,300 דולר, לא בביזנס, כרטיס טיסה רגיל, יונייטד ב-1,000 דולר פחות, כאלה ממשיכים למכור מושבים לפסח באמסטרדם ב-1,000 דולר לכרטיס טיסה אחד, וויזר מוכרים היום טיסה לאבו דאבי ב-440 דולר, אז מה מוזר כאן? לא רק המחיר הגבוה, אלא העובדה שמדובר בחברות תעופה שעוד לא חזרו לטוס לתל אביב. העובדה שיש הרבה מאוד טיסות בתוך המערכות של חברות תעופה שבכלל לא הודיעו שהן חוזרות לישראל. איך זה משפיע על השוק? אני חושב שזה מייצר בלבול וחוסר ודאות כלפי הצרכנים. בסופו של דבר הם רואים תוצאות טיסה, הטיסות מתאימות, המחיר נוח, אבל יש חוסר ודאות לגבי האם החברה הזו תטוס או לא. כשאנשים אפילו לפעמים לא יודעים את זה ומזמינים את הכרטיסים האלה. אמת. ואז מה קורה? אם זו חברה סדירה, היא תעשה מאמץ למצוא פתרון בחברת תעופה אחרת, וגם תעביר את הנושאים אלינו ללא תשלום, ובמקרים מסוימים פשוט יציעו ביטול של העסקה, וישלחו את הלקוח לחפש חלופה. אם הביטול מתקיים סמוך יותר למועד ההמראה, אז בסוף הוא ייתקל ברמת מחיר גבוהה יותר מזו שהוא שילם במקור, ויש פה סיכון מסוים. תסכול? אלא אם אתם יודעים להפוך את הלימון ללימונדה, שימו לב לטיפ של המומחה מהאתר טיסות סודיות. מצאתי טיסות ב-15 יורו בריינר וב-20 יורו באיזיג'ט. חיכיתי שהם יבוטלו, וברגע שהם בוטלו אני בעצם הזזתי את אותם הטיסות לדצמבר, ינואר ופברואר קדימה לתאריכים הכי מבוקשים בשנה. לסוף אוגוסט, לראש השנה ולסוכות. רגע, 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 אני רוצה להבין מה עשית פה. הזמנת טיסות במחירי רצפה, שאתה יודע שיבטלו את הטיסות האלה. באמצע מלחמה. כי אז אם הם מבטלים, הם אומרים לך, אתה יכול לדחות את זה קדימה? בדיוק. הם רוצים לשמור על הכסף, הם מאפשרים לך לדחות את זה לכל תאריך עתידי. הכי גרוע, איבדתי 40 יורו. בינתיים, כאמור, הלואו-קוסט רחוק מלחזור בעצימות גבוהה לנטבג, במניין הסיבות, גם התנהגות הצרכנים. אירופים, אמריקאים, קנדים, כולם קונים כרטיסי טיסה לנופש חודשים מראש. כרגע הם ממש לא מחפשים טיסה לישראל. אי החיפוש שלהם שם מייצר ביקוש נמוך בחול, וזה מעכב כמובן חזרה של חברות זרות.
בצד השני יש את ההתנהגות שלנו, הישראלים. כן, גם אנחנו לא מזמינים עכשיו כרטיסי טיסה קדימה. הרי מי יודע מה יהיה? והספונטניות שלנו לא מייצרת ביקושים קדימה. אז גם זה עוד שיקול שלהם לא למהר לחזור לישראל. אני בתור ממונה מקום מנכ״ל צריך להכין את השדה ל-35 מיליון נוסעים. זו המטרה. כן, אתה רואה את זה כבר בתהלה... את החזרה של הנוסעים כן. בעיני רוחך? כן, אני מאמין שכן. כי המלחמה תיגמר ונחזור לטוס. כן, אני מאמין שהמלחמה תיגמר ונחזור. הישראלי מטבעו אוהב לטייל. ואני מאמין שזה יחזור, ואנחנו רוצים פה לתת לו את השירות הכי טוב. בכל זאת, כל האנשים שכן יחזרו לעבור כאן מתישהו, כולם עוברים הרי בדיוטי. וריצ'רדסון עוזבים את הדיוטי פרי אחרי כל כך הרבה שנים. אז מה יקרה פה? יהיה דיוטי, לא יהיה דיוטי? קודם כל יהיה דיוטי. יהיה. השם יתחלף, אבל הכל יהיה אותו דבר.